Wesley? Bah, même, c'est une Clambatorine de Bali. La Chatterton. Ah, ça va être le niveau de Chatterton. מגינים חשוב. איך לומדים לקפוץ? בואו נראה. אנשים שבהתחלה ויודעים רק לעשות את זה, כאילו לשוע, אז אני עכשיו נעמד אתכם איך אנחנו קופצים, ואז יהיה לכם יותר כיף טיפה. אז שלב ראשון, חושבים ככה. אם הצלחתם ככה, אוקיי, רגע. שנייה, אם הצלחתם ככה, אתם עוברים ל... אם הצלחתם ככה, אתם עוברים לככה. אם הצלחתם ככה, אתם עוברים לככה. אם הצלחתם ככה, אתם עוברים קפיצה גבוהה ממש, וחשוב לשאול עם מגינים, ו... יאללה, בואו נעשה לכם כמה. תרגילים. אז תרגיל אחד שאני אראות לכם, שאני מתאמן עליו הרבה, יכול להיות שאתם מביאים לי מזל ואני עכשיו אצליח אותו. אתם רואים? רגע. תסתכלו, רגע. תסתכלו את זה, ואז כאילו אני מנסה להביא את כל זה, כאן עם פפיצות, הבנתם? אז בואו נראה אם אני אצליח. יאללה, בואו נראה אם אני אצליח. הלוואי שתביאו לי. רגע. אמן, אמן, אמן. בואו נראה. איזה מזל הבאת לי. עכשיו בוא נעשה יותר קשה. שלוש. אוקיי. כן, זה מה שעשיתי. בקפיצה אחת, אוקיי. אוי, רגע, אוי. נו. אתם מביאים לי מזל גדול ויודעים מה יש לנו וואווה? יש לנו עוד 20 דקות אז בואו אני אלמד אתכם איך קופצים מדרגה, אוקיי? שלב ראשון האמת יש לנו מדרגה יותר קטנה אבל כי אתם לא תראו את זה שלב ראשון זה לשים תרגור גינתה עומד נכון פשק שם אותו ירח הרי הרלגן מרוויגים בידיות מביאים את כן מביאים את זה קדימה שם את הרגל השנייה רגע שם את הרגל השנייה ו צריך להקפוץ ככה אתה עובר פשוט לשאת את זה לקחוס את המדרגה, אוקיי? ואני אראה אתכם עכשיו. יש פעם ראשונה מצליח. מה זה? עוד מעט אני אראה לכם עכשיו את הרגילים. חבר'ה, וכאן נגמר הסרטון. מקווה שנהנתם. אם נהנתם הדבר אחרי שאתם יכולים לעשות לי לייק זה ממש יעזור לי להירשם לערוץ, להפעיל את הבמות ו... יאללה, בואו נתראה בבלוג הבא! בואו. רגע, אני אראה לכם הקפיצה האחרונה שלי. לי! אוקיי, לא הצלחתי לקרוא את זה, עזבו. יאללה, בואו. אי!
non. Vas-y, à la barre, après.